כמה חשוב כבוד הבריות. כבוד הבריות זה הדבר הכי חשוב. אדם יכול להיענש ולחיות 70-80 שנה בקפדה בגלל שהוא צייר או בידיים. להיזהר מלפגוע באף אדם. הוא לא יודע. הוא לא יודע. לא לפגוע, הוא לא רואים אנשים שהם דומים לנו. בעצרת סנהדרין בדף ל"ז, הגמרא אומרת שאנחנו רואים שהאדם הראשון, הדמות שלו, רואים שהפרצוף של האדם הראשון היה שונה. בתיקוני זוהר, בתיקון נ"ו, יש את המקור לדמות פניו של האדם הראשון, איך היה נראה אדם כגמר, אתה דומה לכם, בתיאור שלו. אתה יכול לקרוא את כל התיאור, איך הוא היה נראה, מה היה המראה שלו. תיקון נ"ו. תיקוני זוהר, אתה רואה שהגמרא אומרת שהפרצופים שלנו, כולנו באנו באדם אחד, אבל הדעות שלנו, כמו שהפרצופים שלנו שונים, ככה הדעות שלנו, כולנו אדם אחד. אנחנו יכולים לבוא ולפסול את השני, לא משנה מה, זה עולם. אפילו שהוא יראה שיכור, אפילו שהוא יראה שותק, יראה נמאס, יראה רשע, צריכים להרגיש שאלה הבנים של הבורא. אני לא יכול לערער במחשבה שלי משהו רע על הבנים של השם. ואתם זוכרים שלמדנו שהפושל בן שרים לוקה בגופו, אתם זוכרים שלמדנו את זה, שלפי דעת הראש חייב לבקש ממנו מחילה שחשד בו דבר תחילה, במחשבה. רק חד ושלום בן אדם חשד במחשבה במישהו, הוא ללכת לבקש ממנו מחילה, רק במחשבה, לפי דעתו של הראש, רק במחשבה. מה אנחנו אומרים ביום כיפור? את אשר קרבת, רחקתי. את אשר אהבת, שנאתי. את אשר שנאת, אהבתי. עשיתי הכל הפוך ממך. אני אסור לי לחשוב על הבן של הבורא, מי שהאלוהים הגדול ברא, נתן נשמה בתוכו, לחשוב שהוא איזה מיוס, חס ושלום, או לקרות אותו מעל פניי. ברגע שאדם עושה את זה או מחשב את זה, הקדוש ברוך הוא מועס בו ודוכו. ואסור לעשות את זה לעולם. לכן צריך תמיד חשוב לכבד כל בן אדם, נכון? מה זה כתיר חמור שלך? עובד תרת מסעו, נכון? מה הכוונה? מה זה כתיר חמור שלך? עובד תרת מסעו, וחדלת מעזוב לו, עזוב תעזוב אימו. מה זה כתיר חמור שלך? התורה אומרת לנו שאם אתה רואה את השונא שלך בדרך, תראה כמה התורה מלמדת אותנו סייגים ודרך ארץ ומידות. שאם אתה תראה חמור שונא רובץ בדרך, תחת מצעות, אתה צריך, אתה מצווה לבוא ולפרוק את העול שיש לו על גבי הבהמה שלו ולהוריד את העול הזה של הבהמה מהגב שלו על גבי הרצפה בשביל שהוא לא יתרח החמור הזה, שהוא לא יהיה בצער, שלא יהיה לו קשה. אתה צריך לרחם עליו. והפוך, אם אתה גם רואה את המצווה של הלהקים, אז הקם תקים עמו. בשביל להקים את זה, לעזור לו גם לטעון את החמור שעליו. לטעון, צריך לראות איך אתה טוען את זה. ולכן מפה אתם רואים שהתורה מצווה אותנו. כמו עמדו חכמים במסכת רב המציאה בדף למעונית עמוד א', גמרא אומרת את זה, שבדין זה מחלוקת חכמים ורבי שמעון. אם בן אדם צריך לשלם על הטעינה, גם בחזרה, אם הוא טוען, הוא צריך לשלם על זה או לא. אז בהלכה וכל של משפט נפסק בסימן רשעים ב' שצריך לשלם. אם אדם יקיים מצוות טעינה, הקם תקים עמו, הוא צריך לשלם עליה. זה לא בחינם. צריך לשלם. אם אתה צריך להקים אותו, צריך לשלם. אבל לפרוק, לכולי אלמה, צריך לפרוק את זה בחינם, בלי כסף. לא לקחת כסף על המצווה של הפריקה, אבל הטעינה צריך לשלם. הוא חייב לשלם. ככה נפסק להלכה, כדעת חכמים. ככה פסק מעל השולחן אור בכל של משפט, ככה נפסק להלכה. יש איזה משהו יפה שראיתי פעם, יש איזה גם תשובות הרשב"א, נתן לי לכם, שהוא אומר שאם יש... אם זה גם על אדם שהולך עם מסע, אם אדם הולך עם מסע, האם הוא גם צריך לקיים מצוות השם תקים עמו, או את הפריקה או את הכהונה שלו. אז רבנו הרשב"א לומד מזה קל וחומר שאומר אם חמור רובץ תחת מסעו ואתה מצווה לפרוק את העול מעליו, כל שכן לפרוק את זה מעל האדם. זה לדעת רבנו הרשב"א. כך כותב בשו"ת הרשב"א, נראה לי זה חלק א' בסימן, אם זה דאורייתא, אם זה דאור שכן. לדעת הרשב"א הוא אומר שזה דאורייתא. בסימן רש"ב ורש"ב בתשובות הרשב"א, יש לי תשובות שהוא כותב. מה שזה דעת הרשב"א זה דאורייתא. וכן יש מצווה
לטרוק את זה, את זה מעל הבן אדם, מעל הבן אדם עצמו. למרות שזה בן אדם וזה לא חמור, אבל השבל לומד מזה קל וחומר, וזה דאורייתא. אבל לדעת שאר הראשונים, יש עוד הרבה ראשונים שאומרים שזה ברבנן, זה לא צריך. טוב, כמו שאתה אומר, צריך לעזור לו, אתה רואה, תעזור לו, מה, תשאיר אותו ככה? היום בדרכים זה עוד יותר מסוכן משום סכנת נפשות. בגלל שזה סכנת נפשות וזה יסודות דאורייתא חמורים, יש חשש גדול מאוד שכולם יכולים להינזק, ומצווה לעזור לאנשים בדרכים. אדם שהולך בדרך ונתקע, הוא חס ושלום יכול להתחייב ומצווה הכי גדולה לעזור לרוכבי דרכים שתקועים בצדי הדרך, זה מצווה הכי גדולה. לעזור להם וזה הצלת נפשות, פעם ממוות. זה ממש הצלת נפשות. לראות את אלו בצדי הדרכים, זה בכלל לא שייך לפריקה וטעינה, זה שייך לזה שבן אדם